היי כולם, מה שלומכם? אז רציתי להגיד כמה דברים. בתקופת הקורונה הרבה מאוד מאיתנו חווינו הרבה מאוד רגשות, פחדים, ייאוש, שעמום גם, והרבה מאוד מאיתנו חווינו אכילת יתר או אכילה רגשית. ואני מה זה רוצה להמליץ על, יש לי חברה טובה שהיא עושה תוכנית ניקוי עכשיו בתקופה הזאת, שזו הזדמנות מצוינת לנקות קצת את מה שהכנסנו לגוף שלנו. אני אישית בתזונה, נכנסתי לתזונה פירוטנית לפני 6 שנים, ולאחרונה עברתי תוכנית יחד איתה, כי הרגשתי רצון לדייק קצת דברים שכבר שכחתי, וזה נתן לי המון המון טיפים והמון המון דיוקים באמת. והתוכנית, מה שמדהים בה זה שאנשים, הצוות שם פשוט תומך ומחבק ונותן השראה. לאותם עצמה, לאותם גפן, לאותם בעצמה, נותנת המון השראה, המון טיפים, תפריט יומי ומתכונים מאלפים, והכל טעים כל כך. אתם יודעים, חושבים על ניקוי כמשהו, אבל זה זה תזונה שמבוססת על דברים שהם פשוט טעימים ומתאמים. ועוד משהו מגניב זה שאני הולכת להשתתף בתוכנית כמלווה, אז אנחנו נעבור את זה ביחד, שזה מדהים, כיף. אז דברו איתי אם אתם רוצים עוד פרטים, אני ממש אשמח להמליץ. שיהיה לכם יום קסום, אוהבת, תמשיכו ליהנות מהחיים.